תגיד לי, בתפילים הנחת היום? הרב, הייתי מהראשונים בבית הכנסת, התחלתי תפילה, פסוקי דזימה, והנחתי תפילים. התרגש הצדיק ואמר לו, תגיד לי יעקב, אם לא תמות היום, תחיה מחר, תתפלל גם מחר, הרב, מה השאלה? ותניח תפילים אחר גם? הרב, אתה מבייש אותי, מה השאלה? ואתה יעקב מבקש למות? שווה לרדת לעולם ולסבול 80 שנה בשביל תפילין, פעם אחת לתפילה של פעם אחת. כדאי לך למות. והתחנן אל השם משה ומבקש עוד חיים, למה? עוד תפילה, עוד מצוות. הפלא והפלא, מוריי ורבותיי. מוריי ורבותיי, שימו לב, משה רבינו לא מתייאש, לא מתייאש, לא יומן, 300, 400, 500, אומרת הגמרא, נחלה מרוב תפילות. נחלה! היה סיפור נוראי מחתן סופר. הוא התעקש על משהו מסוים בתפילה, הוא רצה לבטל בתפילה, עושה את כל ההשתדלויות שבעולם, לא עזר. אמר, אין מה, זו רק תפילה. הוא הפך את העולם בתפילה, והוא כל כך התעקש בתפילה, הוא נכנס לסכנת חיים עם עצמו. ברוך השם התפילה התקבלה, אבל במשך כמה שבועות הוא שכב בחתן סופר בין חיים למוות. והשם ברוב רחמיו הציל אותו במיטה. והסיפור שהיה ככה היה. את הסיפור מספרת הבת של החתן סופר בספר שהיא הוציאה, עולמו של בית אבא. היא כותבת שם ככה. נקריא לכם מילה במילה מה שהיא מספרת על אבא של החתן סופר. נהוג היה מדורי דורות להכתיר את המלך של הונגריה בפרשבורג. זה עיר הבירה של הונגריה, גם היום זה ככה. פרשבורג זה עיר הבירה של הונגריה? בודפסט. מה זה פרשבורג? היא חשובה בהונגריה? אבל ככה היא מספרת שהיו רגילים לעשות את הכתרה של המלך בפרשבורג. לימים באו להכתיר את המלך פרידיננד. התאריך יצא יום הכיפורים בצהריים. ידע חתם סופר שיש הרבה יהודים קצת חלשים ולא יוותרו, זה היה ממש ממד מיוחד עם הרבה בריוני באוויר, זיקוקים, יריות, היה מצב כזה שלם. חלק מהיהודים לא יעמדו בזה ויבואו לשם, לא מתאים. הוא הפך את העולם בכל ההשתדלויות לדחות את ההכתרה ביום אחד. אולי בכל המועד סוכות היא קצת שמח בה, לא, אין לה מה לדבר, יום הכיפורים. מספרת הבת, ערב יום הכיפורים, ראה חתם סופר שזהו, לא יעזור שום השתדלות. הוא סגר את עצמו בחדר, התחיל לפקוד בקולי קולות, ממש בכה, דיבר עם עולם, כמדבר בן אל אביב, דיבר עם השם, לפתע התכסתה פרשבורג בננים שחורים, וירדו גשמי זעף 5 שעות ברציפות. מלווים ברוחות שערה חזקות במיוחד, כל שערי הכבוד והקישוטים שחודשים של עמל השקיעו בהם, הכל ירדו לטמיון. בנוסף לזה, הנער דנובה עלה על גדותיו, הציף את פרשבורג וחסל סידור הכתרה. בלית ברירה נדחה טקס הכתרה לכל המועד סוכות. תחו את זה בשבוע ימים. וכאן רבותיי נשמע דבר פלא. מספר את הבת, למוחת יום הכיפורים חלה האבא במשך מספר שבועות והיה בסכנת חיים, ורק בניסים גמורים היא כותבת עכשיו והתרפא. שומעים פלא. אומרת התורה הקדושה רבותיי, והתחנן אל השם, אומר המדרש שוחר טוב פרק צדיק, לא הניח משה זווית ברקיע שלא נתפלל עליו. עמד משה ונתעטף בשק, נתפלס באפר, עמד בתפילה. זה לא יומן, מאות תפילות. תמיד היה עוד אישה שהתפללה הרבה מאוד. מי הייתה האישה שלא הייתה שם להתפלל? חנה. מאות תפילות. חנה. חנה. כמה תפילות התפללה?
כמה תפילות? 100, 200, כמה? 140 תפילות. ואישה אחת מבני הנביאים צעקה אל אלישע. מי הייתה האישה הזאתי? אשת? עובדיה. אומר הרד"ק, רבותיי, הסתכלו ברד"ק במקום הבגדל מתקינכם הראשונים. מביא הרד"ק תרגום של תוספתא צעקה גימטריה 265. לרמז שהתפללה 265 תפילות. גבעולדית, משה רבינו, פי שתיים, 515 תפילות. והתחנן אל השם, רבותיי, שימו לב דבר מדהים. אומר הבלטורים, אתה מבין איך הוא מתחנן? בוכה, צורח, קלישה. רבותיי, שימו לב, חידת המיליון. כותב הבלטורים במקום, מי זה הבלטורים? סוף תקופת הראשונים. כותב הבלטורים והתחנן, גימטריה שירה. שירה? שמעתם? אל תאמין לי, תפתקו תראו. אומר בלטורים והתחנן, גימטריה, מה הדבר הזה? 515 תפילות? שירים? מה הוא שר השור השירה, כל ריבון עולם, כואך סוף. אומר בלטורים והתחנן 515 תפילות בניגון, בניגון, בשירה. אור זרוע, רבותיי, אור זרוע בלכות שבת. מי זה היה אור זרוע? מראשונים. למה הוא קרא לספר של אור זרוע? שימו לב, אור זרוע מראשונים כתב פעם גט ליהודי, ליהודי קראו עקיבא. והאור זרוע התלבט האם לקרוא, האם כותבים עקיבא בסוף א' או א', אוי, מה אתם אומרים? איך כותבים עקיבא? א' בסוף. עקיבא, מה אותה ראשונה? א', א', מה אותה אחרונה? א', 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 קוראים לך עקיבא? איך שקוראים עקיבא? במשנה, אולי ב' בסוף. איך כותבים? את רבי עקיבא כותבים באלף, זה בטוח. אלף? אה, כן? טוב, אה. אלף. אה? עוד צדיק נשמע, איך כותבים עקיבא, עם אלף או אי? זה האור זרוע, שהיה בחלום, לא באנו בחלום. או! אתה באת גם עכשיו מהחלום באת אלינו, עכשיו בדיוק בשמיים באת, יפה מאוד. שמעתם אומר תלמיד חכם הגזה? לא מכיר אותו, תלמיד חכם, הכל הוא יודע, הנה תלמודו בידו. שמעתם רבותיי, האור זרוע התלבט, הוא לא יודע מה לעשות, עקיבא באלף או בי. ובאותו לילה, או נשמה, תמיד תהיה מאושר ושמח, אף לא תדע משום צער ועגמת נפש. כמה שברכת מקודם, תתבורך בכפליים, משתבח שבורך. רבותיי, האור זרוע, האבקנים יש פה מזגן על חימום או קור? זה מזגנים, על הרחום? על קור, אה? אולי מעבור, או תודה רבה לך. הלאה. רוח המקום לא חי ממנו, רוח הבריאות לא חי ממנו, תודה רבה לך. תגיד, עושים את זה שהכל מחדש? לא. אני אורח, הכבוד הבא לבית. לא עושים ברכה, השתבח היוסף. אז רבותיי, שימו לב, רדך דורייתא, נשמה טובה, עין טובה יש לך, עין טובה. אתם שומעים רבותיי, האור זרוע בלילה, חולם חלום, עין טובה יש לך, כבר נגיע אליך, נשמה. ראינו בחלום משפט, אור זרוע לצדיק ולישרי לב שמחה. שימו לב, מה סופר אותיות? אור, מה אותה חונה? ריש. זרוע לצדיק ולישרי לב שמחה. שמחה עם הלב? לא, עם ה. אתה צודק, אנחנו כותבים עקיבא עם הלב. והאור זרוע כל כך שמח שהוא קיבל כזה הערה שמימית, הוא קרא לספר שלו אור זרוע, והוא מסביר בהקדמה, קראתי לספר אור זרוע על עשיית הנשמה שהיה לי בגט. שמעתם? אור זרוע? לענייננו רבותיי. מספר אור זרוע.
נשמה יש לך עין טובה, נגיד לך משהו יפה. משהו יפה, לא יכול לפעמים. אפשר סיפור כאן על עין טובה. אפשר עין כבודו רב, טוב. אתם יודעים, עין רע מזיקה? מזיק, או מזיק עין רע, נכון? מברים אופי חולים. יש לי שחק עם הרב טרייצקי, הוא נכד של רבי ישעיהו חשין, רבי ישעיהו חשין, תלמיד של רבי שאולי בדיסק, השרף מבריסק, הנח שבענקים הוא היה. השרף מבריסק, הרבה של ירושלים, רבי שאולי בדיסק, הנח שבענקים הוא היה. היה פחד פחדים לעמוד לידו. רק שתבינו, הוא היה גר על יד הכותל, ומעולם לא התפלל בכותל. מעולם, מעולם. מעולם. אולי חסיצת, לא. לא התפלל בכותל. אתם יודעים מה שקרה? פעם אחת, אחרי שהוא הגיע לארץ ישראל, הוא הגיע באונייה, הגיע הביתה נחת החפצים, וירד במדרגות לכיוון הכותל. אז הכותל הייתה, הבתים של היהודים והערבים הגיעו עד סמוך לכותל. היה ככה שביל דק שבין הבית לכותל. היום כבר הכל רחבה גדולה, אבל פעם זה הכל היה צמוד. למשל, דיסקין יורד למדרגות, פתאום מרגיש, אין לו נשימה, התחיל להזיע פתאום, לחץ בחזה, וואו, יש לו טוב, לא מסוגל, התנגשות, חזר הביתה. כעבור זמן עוד הפעם, שוב פעם מרגיש, לא מסוגל, לא מסוגל, מקום השינה לא מסוגל. לא כמו אלה העבריינים האלה שעולים לכותל, הכל בסדר. עולים לרוב שם להר הבית ושרים שירים, תשעה באב שרים שירים, לא יאומן. מילא אתה והם עולה לכותל, עולה להר הבית, אבל שר שירים שם בתשעה באב. שליט הגדול גר על יד הכותל שנים. לכותל הוא פיחד להתקרב. לכותל הוא פיחד להתקרב. יש לי דוד, אדם גדול מאוד. אז אמר פעם לאבא שלי, הוא אמר לי, מה זה אני רוצה לבוא לכותל? אני מתבייש מהכותל. מתבייש מהשכינה. מתבייש מהשכינה. לא יומה. טוב, אבותה לענייננו, אז הוא סיפר, בשייך יש התמיד של ירושלים דיסקין, והוא סיפר שירושלים דיסקין אמר שיש לו מסורת שהגאון מבינה במספר הזדמנויות, הוא עברי חולים חשוכי מרפא על ידי עין טובה. שומעים? הגאון אמר, כמו שעין רעה לוקחת ברים, הופך אותם לחולים, אז עמידה טובה מרובה, עין טובה מרפא חולים. שומעים? אמר רב שי חשין, וביני ראיתי את מורי ורבי רבי שואלית, גם מרפא על ידי עין טובה. שומעים? עין טובה. ומי רבי שלום זלמן אוירבר, פוסק הגדול, רשיבת כל תוירת, היה ענק המיתות בתורה, ענק המידות במידות הטובות. היה כלי מידה גדול מאוד. שלום זלמן אוירבר, התלמיד שלו, אמר לו אחד, כבוד הרב, בניתי עכשיו, אז כל כך מצאו לבנות. המשפחה עם הרבה ילדים, ובואו בנה, קיבל אפשרות לבנות, בנה את זה חמש חדרים, והכפיל את הדירה שלו פי שתיים. אמר לו, בשביל זה המנוי בך, אני רוצה לבוא לראות את הדירה שלך החדשה שבנית. הרב אליה לדירה, ואיזה שמחה. טוב, אשתו הכינה עוגות, מתאמים. ובשלב מתקרב, כשמזמן אוירבך מגיע הביתה, השולחן ערוך עם כל מדעני העולם, נו, הרב התיישב, ייתן ברכה, ייתן ברכה בבית כאן, בטוח שלכן רוצה להגיע הביתה. אמר כשמזמן, לא, עוד מעט, עוד מעט. דבר ראשון, איך נראה הסלון שלך? בוא לראות לך את הסלון. אחרי את הסלון מסתכל, איזה ארון ספרים יפה. לא, יפה, פה זווית חלון, מצוין, פה יש לך רוח, אוויר טוב, יש כל הכיוונים. 8 מטר זה הבא, יש את הבח שמולה. איך החדר ילדים? אבי ששושה חדרי ילדים. שושה חדרי ילדים, אני רוצה לראות אותה. כי זה מסתכל, פה ההריסה, ופה הלול, ופה הזה, זה יפה, ארון יפה, בית יפה, כל הכבוד, גם צבוע יפה. אפשר עוד חדר לראות. ואיפה המטבח? יש הרבה ארונות, נעשה אותה ארונות מטבח. יש לו מזלמן, לברה, דירה שלי, ארונות מטבח, מה הסיפור? כי זה עבר חדר אחרי חדר, איפה הסוכה? בוא נראה את הסוכה. 13 דקות, הסתובב בדירה, יש לו מזלמן הגדול. טוב, כבודו, אולי הרב יישב פה ונתן ברכה. אמר לו, באתי בשביל לאכול. נעשה ברכה, אין בעיה.
אבל בדרך כלל שאדם בונה, שאדם קונה דירה גדולה, אז מה השכנים אומרים? מאיפה? שרים בעירייה? מאיפה הכסף? עובד בחזור, ואתה יודע כל היום, מאיפה הכסף? מי הוא שיחד בעירייה? מה זה על חשבון רע? מה אכפת לך? שיבנה עד הרינוס, מה אכפת לך? אבל לא מפרגנים, לא מפרגנים. ואנשים עושים עין רע. וואו, כאן רכב יפה, והוא, מאיפה הכסף? כמה אשתה מרוויחה? מה זה, יכול להיות לשודד את החודן שלו? הוא יורש את אבא שלו בחיים? מאיפה? מה אכפת לך? הוא מבקש לך שקל? זה ליסינג, לא יודע מאיפה. מה אכפת לך? תן לו עין טובה. אמר רב שמזלמן, כנגד העין רע שבני הבריאות מכניסים כאן בדירה, אני רוצה לשים עין טובה, להוציא את העין רע. נכנסתי כל כל חדר, לא בשביל ההוגה שלך, יש לי הרבה הוגות בבית, זה בסדר גמור. אתה רוצה ברכה? ניתן פה גם ברכה בבית, אבל לא זו הנקודה, תן עין טובה. כמודו יש לו עין טובה, הכל אגב. טוב, אבותיי, איפה אחזנו באמצע מה? איפה אחזנו? מכירה. אורזרוע. ואת חנן גימטריה שירה, אומר הבלטורי. מה הקשר את חנן שירה? מה הקשר לשירה? כותב האורזרוע רבותיי בהלכות שבת, נקריא לכם מילה במילה, ראשונים כמלאכים. אני אשור שתיים היום? מה זמן לי? חמישה ושתיים? עד שתיים וחצי. אתה עוזב דמי, אם אתה... אה? אחד ועשרים? מה, לקצר את השיעור אתה רוצה? טוב, קצר את השיעור. רבותיי, כותב האורזרוע, אני הכרתי יהודי אחד מברומייזה, רבי בונים שמו. רבותיי, שימו לב, מילים של ראשונים, אני אומר לכם, זה פחד פחדים. והיה רבי בונים קברן ושמש. פעם אחת השכים בבוקר וראה אדם שיושב בבית הכנסת ועל ראשו כתר מסווי בסמים. שומעים? ראית פעם כזה דבר? אתה גבי, ראית פעם דבר כזה? הוא קברן ושמש, הוא הגיע לבית הכנסת, רואה אדם יושב על ראשו כתר מסווי בסמים. מתפחד רבי בונים, מכיר לכם את האורזרוע מילה במילה, וקרא לעברו, פחד להתקרב, אמר לו, אתה שד או בן אדם? מה אתה? ענה האיש, נפטר אני, שקברתני אתמול. אתה היית כמובן שלי, אתה לא זוכר, וזה לך הסימן. תראה בית חלוקים מאחורה, קרועה שקראת אותה אתמול, כשרתית על אלבישני, תכריכים, שמעת? נפטר. שלום רבי בונים, מה זה שבראשך? מה הדבר הזה? קטע מעצבים? ענהו. אילו ישרי גן עדן? למה? שאוכל לסבול הריח הרע שבעולם הזה. שמעתם? פשטוקין אוילו, מה זה? אתה רואה בעיתון, וואו, עושים חיים בפלאז'ה, נופש נדים נבדים באיטליה, בריכות, סקי, המחיים, ארגולים. אומר לך, נפטר, איכסה מסריח, צריך בוסם, לא יכול לרדת עם זה, נחנק עם זה, חיית בוסם מלמעלה. רבותיי, אורזרוע. ממשיך האורזרוע, אמר לו רבי בונים, איך אתה שם? מה המצב שלך? ענה נפטר בטוב. שמעתם? כולה 24 שעות. אני בגן עדן, אני מחיה. שלוש, סליחה, מה זכות יש לך? ולא היית אדם פשוט וקל. שומעים? פשוט וקל היה. מה זה בגן עדן? מה זה הסיפורים האלה? כתוב בראשית חוכמה, וואי, איזה מהדברים צריכים לבוא שמגיעים לגן עדן. מה זה? הלא אתה היית אדם פשוט וקל, מה אתה מספר לי גן עדן? אמר לו הנפטר, אתה צודק, הייתי פשוט וקל, אבל היה לי מנהג יפה. אבותיי, זה לשמוע ולממש צמרמורת. היה לי מנהג שהייתי אומר את הברכות בקרות השחר ופסוקי דזמרה בכל נעים וניגון, לכך הכניסו לי לגן עדן תקף. שומעים? אורזרוע. אתמול הוא נפטר, יהודי פשוט.
אין יהודי פשוט, אבל כן העוזרו אומר לו פשוט, פשוט וקל היה. היה אומר עם ניגון, ניגון. אומר הבעל הטורים, אומר הבעל הטורים, כי פשוטו, ואת חנן אל השם, ואת חנן, מן השון, רצשת גמת, שירה, שירה, פלא ואפלא. תפילה של משה רבינו ואת חנן אל השם. המדרש רבותיי מספר, איי איי איי. יש מדרש פלא. המדרש מספר שלמה המלך היה מדי פעם מחליף מלבושים ונוסע למרחקים לבדוק את הנתינים שלו, איך הם בגשמיות, איך הם ברוחניות. יום אחד שלמה המלך הגיע מחופש לכפר דרום, לא כתוב איפה, סדרות, אופקים, נתיבות, לא כתוב. הגיע לכפר דרום. רבותיי שימו לב, יצא יהודי מהבקתה העלובה שלו, אמר לו, כבוד הרב, לא מכיר אותך, לא יודע מי אתה, כנס אליי הביתה, יש לך תואר פנים מיוחד, אני אדם מיוחד, כנס אליי הביתה. טוב, שלמה המלך בגלות, נזרק מהמלכות, נכנס אליו הביתה, והגיש לפניו, לא שהוא נזרק, דיברתי, לא, הוא התחלך, שלמה המלך היה מחופש. הוא הגיש למלך כסעודת שלמה בשעתו. שלמה המלך, הוא לא זיהמי, הוא. במחלי חלב וחל ובלשונות צון קילה, מעוגת גבינה, בשר בקר, דברים טובים. אמר לו שלמה המלך, סליחה על השאלה, בקצה שלך עמדת ליפול, מה, איפה, מאיפה יש לך? הדולרים מתחת הבלות המרבים, מאיפה הכסף? מה, כוס קפה הבאת לי, בשר בקר בהמשך, מאיפה? אמר לו, כבודו, לא, אתה טועה, אני מרוד, ביתי מת ליפול כמו שאתה רואה. אז מאיפה, כבוד הרב? אני מתפרנס מזה אחת ליחידה שיש לי. כל בוקר צהריים וערב אני חולב את העיזה, לוקח את החלב, מוכר את החלב, קונה ירקות, קצת עגבניות, מאפונים, לחם, זה מה שהילדים שלי אוכלים, מזה אני מתפרנס. כבודו הגיע אליי, לא מכיר אותו, לא מכיר אותך, אבל יש לך תואר פנים של יהודי מיוחד. לקחתי את העיזה היחידה, ומה עשיתי איתה? לא משהו, חלפתי אותה, כוס קפה לרב, ולאחר מכן, שחטתי אותה, וזה הבשר בקר שכבודו טועם. מה? מאיפה תתפרנס מחר? זה המקור פרנסה שלך, אין לך ביטוח לאומי, מה תעשה? הרב, זה לא שאלה, הכנסת אורחי מעל הכל. שלמה המלך חכב, אבל התרגש, מה זה התרגש? מישהו נפרד, אומר המדרש, הוא הוציא לו דף וחרט על הקלף הזה את השם שלו שלמה. הוא לא גילה לו מי הוא, שהוא המלך, לא גילה לו, אמר לו, מה שכן, אני גר בירושלים, אני ירושלמי, אם אתה צריך פעם טובה, סע לירושלים, נראה מה אני יכול לעזור לך. לקח האיש את הקלף, שם בפתק, שלום, שלום, נפרדו כידידים. יום אחד, עובר יום יומיים, ואין איזה, יש חלב, אין חלב. אם אין חלב, יש מלפפון, אין מלפפון. לחם, אין לחם. מה עושים? מה עושים? אמרה לו אשתו, תשמע, יש לנו ילדים בבית, מצווה עשית, אני מסכים איתך. אתה שומע כבודו? אתה לא שומע. אמר לו, אתה שומע מה הולך כאן? תראה מה יש פה, לא יאומן. תראה, שכחת את העיזה שלי, אין מאיפה להתפרנס, אבל עשיתי הכנסת אורחים, אשתי היקרה, אתה צודק בעלי היקר, לא התנגדתי, אבל הוא הביא לך פתק, קוראים לו שלמה, אולי יש לו צורכניה שלמה, אולי יש לו חנות שלו עם מלא, לדיסקוביץ', מה אתה יודע? שם לירושלים, אולי הוא חבר עירייה, חבר מועצה, תראה לך אולי תלושים של יש, לך אליו. מה, מי הוא? מה נראה אתה מיוחד? אבל לך מה להפשיד, אנחנו קובעים ברב, בסדר? עלה לחמור, הלך לכיוון ירושלים, פגש את הצ'למה הראשון, אמר, תגיד לי, מי זה השלוי מלא הזה? מי זה שלו עם עליה? זה פה חנות, זאת אומרת, הוא חבר עירייה, יש לו צורכניה, מה הוא? אמר חוצפן שכמוך, מה זה שלו עם עליה חבר עירייה? זה שלמה המלך, אתה נורמלי?
חתימה של המלך, סליחה, מה קרה לך? ברצינות, אני לא מאמין. אומר לו, לך לארמון. הלך לארמון, תראה את הקלף מהחתימה של המלך, הכל נפתח לפניו. אחד הסירים, לקח אותו פנימה, יראה לו את הכיסא של שלמה, אמר לו, תראה, המלך לא נמצא כאן, איפה הוא נמצא? כן, יש לשלמה מנהלת תת-קרקעית, כמו רכבת הקלה. הוא עשה רכב, מנהלת תת-קרקעית, כמו מנהרות הכותל, מגיע מתחת כיסא שלמה, למטה, עד בית המקדש. שלושה פעמים ביום, הוא יורד למטה במנהרה, מקרב לבית המקדש, בפתח, הוא נשכב על הרצפה, מדבר עם בורא עולם, מתפלל להשם. לא מכניסים אף אחד, אבל אם יש לך חתימה של המלך, אני רואה שאתה אדם מיוחד, אדם נדיר. בוא, בפנים אני אלווה אותך. היהודי נכנס, צמח, מלא פלאים. הוא עדיין בשוק. מה? המלך היה אצלי בבית, לא מאמין. מפיתי אחד, ממה היא שתה? נכנס פנימה. ומה הוא רואה? לא מאמין. הקיסר ששולט בעליונים ובכל הבריאה, שוכב על הרצפה, ידיו פרוסות השמיימה, מבקש מבורא עולם, חלה לי מאיתך דעה, אני רוצה עוד שטייגים בגמרא, אתה להבין את הבית יוסף, אני רוצה להבין את הסוגיה בגמרא, אני צריך פרנסה, ניצחון על האויבים, נחת מהילדים, שידוכים לילדים, מבקש בריאות, מבקש, על הרצפה בוכה. אומר היהודי, השר שליווה אותו, תעשה לי טוב, אני רוצה לברוח מכאן, הרגע. מה קרה? חכה, המלך כבר גומר להתפלט, הוא אומר לי, אף אחד לא נכנס למערה הזאת, מה לברוח? המלך? מה, אתה בורח מהמלך? לא דחוף, אני רוצה לברוח מיד, אין לי זמן. חכה. הדעה אחי והאחי נעלם. פשוט ברח משם. יצא מהמערה, מהמנהרה, וברח. המלך אומר להתפלל, הוא מתרומם. השר שליווה אותו, מה הוא מראה לו? את הקלף. את הקלף עם השם שלמה. מוישה היה פה, איפה אני מתגלגל, איפה נמצא? לא יודעים, הוא ברח, נכנס וברח. אבל משלמה המלך אפשר לברוח? שלט בעליונים הוא יכול לברוח, אבל אפשר לברוח משלמה המלך. מה עשה המלך, אומר המדרש? שלח פרשים לכפר דרום, הוא יודע איפה הוא גר. שם שדרות, פינת אופקים, הלך לסתר לשם הפרשים. הגיעו לשם, באמת הוא הגיע לשם, אותו יהודי, לקח אותו בחזרה. ברחת במלך, בוא בחזרה. טוב, הוא מגיע, המלך יושב על כיסא שלמה, המלך, כיסא שלמה, הייתי מתקרב, והרב, אני לא מאמין, המלך, אני לא מאמין, אתה היית אצלי בבקדה העלובה, אכלת מהלחמניה שלי, מפיתי אכלת, מהעוגת גבינה שלי, טעמת, לא מאמין. למה ברחת כבודו, מוישה, למה ברחת? בעצם, למה הגעת לכאן? אמר לו, כבוד המלך, אתה יודע, מאיפה אכלת? מהעיזה היחידה שהיה לי, שחטת אותה לפניכם. אני בית עם 12 קאצ'קה לארבע בית, אין לי מה לתת לילדים לאכול, אשתי אמרה לי, לך לירושלים. נו, אז למה הגעת לכאן? באתי לבקש פרנסה. משה, אם באת לבקש פרנסה, למה ברחת? ואם ברחת, למה באת לכאן בכלל? איך אומרת אמא, מכרם מייקוסובה, בסוף מייקוסובה. אם באת למה ברחת, אם ברחת למה באת? איי איי רבותיי, שימו לב, תקשיבו טוב. תראו מה זה יהודי פשוט, לא פשוט להיות יהודי פשוט. אומר האיש כבוד הקיסר שלמה, באתי לכאן במיוחד מאופקים לבקש פרנסה. אבל כשראיתי את הקיסר שוכב על הרצפה, בוכה כמו ילד, אבא לבשון, אני רוצה פרנסה, אני רוצה בריאות, אני רוצה נחת. זאת אומרת שאין לכם כלום משלכם, הכל אתם מקבלים מבורא עולם. אמרתי לעצמי, למה ללכת למתווך? למה לבקש ממכם? הפרנסה לא שלכם, גם אתה ביקשת מבורא עולם. אני ישר אלך לבורא עולם. ואתחנן אל השם, הרימי את מרייך, שמיעיני את קולך, כי קולך ערב. דבר איתו לבד. סיפור מדהים, אני מסיים. אמרת, בשתיים נגמור. טוב, אפשר עוד סיפור קטן? אפשר עוד סיפור.
רבותיי, סיפור מדהים. הייתי ברכסים לפני כמה זמן, בגלל של היהודי בשם רב מוישה פרידמן. לא מכיר אותו, אבל שמעתי שהוא מרצה בכיר בערכים, מבוגר, שמשם הרפואה שלמה, בריא, בריאות איתנה, שבדת השם. מספר לי הרב פרידמן, אני אומר לכם סיפור, איבדתם משביל זה לבד, הרווחתם מיליון. סיפר לי אותו רב מוישה פרידמן, יום אחד שלחו אותי מערכים למסור שיחה באחד הקיבוצים, קיבוץ חילוני. טוב, באתי לשם, מצאתי שם הרצאה, אחרי השיחה ניגשו אליי זוג רוסי. לא, ממש, משום שמץ של יהדות אין להם, זוג רוסי. הרב, אפשר לדבר משהו? את האמת מאוד מיהרתי. הרגע שמבקשים, הייתי דמעות בעיניים, שבאתי משהו חשוב מאוד. אמרתי משלכם, הכל, מה אפשר לעזור? כמודו התיישב כמה דקות, התיישבתי. והזוג מספר, היינו פרטיזנים בשואה. באנו לארץ ישראל אחרי השואה. נולדו לנו שתי בנות. אחת עורכת דין בכירה בארצות הברית, והשנייה פרופסורית כאן ברמב"ם בחיפה. לפני שנה. אנחנו בקשר טוב מהילדים, בטלפון, ניסוע לאמריקה, לא היה לנו כסף. חסכנו פרוטה לפרוטה משך כמה הזמן, באו ראשי לפני כמה חודשים, הלכנו על המטוס, נוסעים לבקר את הבת. הבת עם בעלה, ילדים חמודים קטנים. שנים לא נפגשנו. היינו שם יומיים, היה מאוד מאוד נחמד, חוזרים בחזרה בפרידה, בשדה התעופה, בארצות הברית, לכיוון ארץ ישראל, הבעל מתרחק טיפה והבת מתקרבת והיא אומרת לנו, אבא, אמא, אני מרגישה שהקשר שלי איתכם סוחט אותי מאוד, מפריע לי להתקדם בחיים. שומעים? מאיפה הוא להתקדם? לחיריה, מאיפה הוא להתקדמת? מפריע לה להתקדם, עורכת דין בחירה בארצות הברית, מפריע לה להתקדם. מה קרה? אתם הבבים, הכל הם חיים את השואה, את הטרגל, את השחיתות, את מה, את הצרות שהיה. זה עושה לי עצב. לא יכולה לשמוע את זה. נכנס לדיכאון, עושה לי לא טוב בחיים. מפריע לי להתקדם. אז מה את רוצה ביתנו? אני מבקשת לנתק את הקשר איתכם. טלפון אחד, פעם בשנה לפני ראש השנה. מפריע לי להתקדם. שומעים? תינוקות שנשבו, מסכנים, מסכנים, השם ישמור, כמו חתולים הם חיים. מפריע לה להתקדם בחיים. טוב, איפה היא מתקדמת? הר הזבל. מתקדמת, טוב. מספרים הזוג לרב מוישה פרידמן. כך הוא מספר לי, סיפור שהיה איתו. עלינו על המטוס וכל הדרך בכינו כמו ילדים קטנים. נחתנו בנתב"ג. נחזור הביתה, הגשנו לנו אותם. איפה נחזור, מה נחזור? לאיפה נסענו? איפה נסענו? לבת השנייה, לחיפה, לפרופסורית ברמב"ם, למצוא נוחה, לקבל כוחות מהבת השנייה. הבת מקשיבה, מתעניינת, ממש מתרגשת איתנו ישר. טוב, היא מלווה אותנו לרכב. הבעל מתרחק, והיא לוחשת לנו. היא אומרת, את האמת, אני מרגישה כמו אחותי. כל הזמן, אבל אומץ לא היה לי. כעת, כשאחותי התחילה במהלך הזה, אלך בדרכה, וגם אני רוצה רק שיחה אחת, ערב ראש השנה, לא רוצה שום קשר איתכם. גם לי זה מפריע להתקדם. היא רופאה ברמב"ם, מפריע לה להתקדם בחיים. מפריע לה להתקדם, מסכנה, מפריע להתקדם. מספר הרב פרידמן מרכסים, הזוג הרוסי יושבים לפניי, הוא אומר לי, מספר לי הרב פרידמן לבד, הוא אומר לי, נחלי דמעות מהעיניים שלהם, הוא אומר לי, גם לי, הם מסכנים חילונים, אבל בכיתי איתם ביחד, מסכנים יהודים. אחרי כמה דקות שהתרגש איתם ביחד, אמרתי לזוג הזה, אולי תדברו עם השם בשמיים, הוא מקשיב, תאמינו לי, הוא מבין גם רוסית, תנסו. תנסו. אומר לי אבא רוסי, כבוד הרב, 70 שנה אני לא מתפלל. מגיל 7, אבא שלי קצת דתי היה, אני לא. 70 שנה אני חי בלי תפילה. מה נתחיל בגיל 78 להתפלל עכשיו? מה הרב רוצה עכשיו? אמרתי להם,
אדרבה, דווקא אתם שמרגישים כמה כואב להורים שכבר כמה חודשים הילדים מנתקים איתם את הקשר, רק אתם יכולים להבין את הגגועים של בורא עולם אליכם, שכבר 70 שנה ניתקתם איתו כל מגע, כל קשר. אמינו לי, הוא אוהב אתכם, מתגעגע שתפנו אליו הרבה יותר מה שאתם אוהבים את הבנות שלכם. חכו לו, מחכה לכם. אריני את מרייך והשמיעיני את קולך, כי קולך הרי ואת חנן אל השם בעת האילמו. אבי, קח אותי ברכב, אין בעיה. אתה רוצה עוד משהו קטן? אין בעיה, עוד משהו קטן. שימו לב, אני אומר לכם משהו מדהים. הרבה פעם אנשים היום, זה בכלל דבר מצוי, הולכים לצדיקים לבקש ברכות. אין כמו ברכות של צדיקים, אבל רבותיי, עלינו לדעת, תפילה, בקשה של אדם על עצמו, שווה הרבה הרבה יותר מברכה של צדיק לבן אדם. אין ספק, זה לא המצאה שלי. שלא תחשבו שאני אפקפק בברכות של צדיקים. אני אשאל אתכם שאלה, נראה אתם תגידו. אדם נפל מקומה שנייה בשבת, מצב שלו פיקוח נפש, הרופאים אומרים שם ישמו, יושב הצדיק בנתיבות הבבא סאלי, אפשר לנסוע לבבא סאלי בשבת שיתפלל? מותר, פיקוח נפש. לנסוע לרופא בשבת, מותר? לנסוע לפרופסור, מותר לנסוע בשבת? כן. אה? זה פיקוח נפש, ודאי שמותר. מותר. ולנסוע לבבא סאלי בנתיבות אסור? אסור. לנסוע לרבי דוד אבוחצירא בנהריה, אסור? אסור. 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 ולשלוח לו פקס בשבת, מותר או אסור? גם אסור. גם אסור. גם אסור. אה? מה כמו גם אומר? מותר? אסור. אסור. אבותיי, שימו לב, תקשיבו. אבותיי, לכין כל אחד אבן ביד. מכיר לכם מהרשם. מהרשם מברזם. חלק ג' סימן ריש חפי. למאמינים בצדיקים, שומעים אבותיי לתפוס כיסא, למאמינים בצדיקים ולצורך חולה מסוכן, ופה יש תוספת אבל, וכותב בלעז, לא בלשון הקודש, זה דרבנן לא דורייתא, ובתנאי שמפורסם על אותו צדיק שפועל בתפילותיו, מותר לעבור על איסור דרבנן בשבת, שיתפלל לצדיק. מסיים אמר שם, אמר שם, אמנם רב שטויבני קלוגר, הגדול בדורו, אסר את הדבר, אני חולק עליו, אבל כיוון שהוא חולק עליי, והיום בדורנו יש הרבה פרוצים, אז לכן אין להקל. אבל זה לא פשוט, לא פשוט. אתם יודעים מה בוטנת? כי עוד סיפור קטן. הבקיבי יגר הגדול, בספר יגרות סופרים שכתב את זה, הנכד של הבקיבי יגר, עמוד 74, מספר הבן של רב שטויבני יגר. תשמעו את המילים שלו, אני אומר לכם, זה פחד פחדים. מה זה תפילה של צדיק? מה זה תפילה של צדיק? כותב ככה: אין זה מדרכי להטריח, רב שטויבני יגר, הבן של הבקיבי יגר, אין זה מדרכי להטריח עליי את אבי הצדיק הקדוש עמקי ויגר, אבל בא אליי עשיר גדול מוורשה שרעייתו צריכה ישוע. בקשת הגביר שאני אבקש מאדוני אבי להתפלל על רעייתו, הוא כהכרת הטוב מתחייב לתת 200 מלבושי חורף לתלמידי חכמים עניים. טוב, אני לא יכול לעבוד כנגד זה, 200 מילים לאברכים חשובים, תלמידי חכמים, אני חייב לעשות את זה. שלחתי טלגרמה לאבי הקדוש התפלל, שומעים, מכיר לכם מילה במילה. וכאן רבותיי, תשמעו דבר פלא. אחר זמן באה אליי תשובת אדוני אבי, עקיבא יגר, כותב לי ככה: התפללתי בעד שרה בת רבקה ולא נעניתי. אולי יש טעות בשמות, שומעים? כי בגלל לא מבין, הוא מרים טלפון לבורא עולם אבל הקו מתנתק, הוא לא מבין מה קורה. שולח לי אבא, אולי יש טעות בשמות, הטלפון אומר לא זמין. אין לא זמין, מה זה לא זמין? למה לא זמין?
מספר הבן רב שלוי מייגר, אכן טעיתי בשמות, בטעות הפכתי במקום רבקה בצרה לשרה בת רבקה. שלחתי טלגרמה חדשה, וכעבור שבוע הגיע מכתב מאדוני, מכיר לכם מילה במילה, והגיע מכתב מאדוני אבי, התפללתי בעד רבקה בצרה ונעניתי. שומעים? תפילה של אדם גדול. ולמרות הכל, אין כאן זמן להאריך, הריני את מרייך, השמיני את קולך, הרבה יותר מיוחד תפילה של אדם על עצמו מאשר תפילה של צדיק עליו. אבל גם וגם, גם אתה לעצמך וגם ברכה מהצדיק, אבל לא מעבירים השם עם הצדיק לבר. אבי חנניה בן הקשי, ואות הקודש ברוך הוא לזה הכל. עד הוא לא יחפש למען זה.